תגיד לי, איזו סיבה אתה נותן לעצמך להישאר במקום העבודה שלך שאתה לא סובל? מה הסיבות? אני אגיד לך מה הסיבות שאני נותן לעצמי. אני אישית נמצא במקום העבודה כבר 4 שנים. 4 שנים אני נמצא במקום עבודה שבינינו לא שיא האהבה שלי. בהתחלה נכנסתי כי ממש התחברתי למקצוע, ולאט לאט הבנתי שזה לא התחום שאני רוצה להיות בו בכלל. זה לא מה שאני רוצה לעשות, ואני יודע בדיוק מה אני רוצה לעשות. אז למה? למה אסף? למה אני נמצא במקום הזה כבר למעלה מ4 שנים? אני אגיד לך מה אני מרגיש, איך אני רואה את זה. אני אישית הבנתי שאני לא יעבור לשום מקום עבודה אחר. אני, מהמקום עבודה הזה שאני נמצא בו, אצא אך ורק לעשות את מה שאני אוהב, בשביל עצמי, ולא בשביל אף אחד אחר. אני הולך להגשים את החלומות שלי. אז נכון, כל בוקר כשאני מגיע למקום העבודה, אני נושם אוויר, אני מחייך, ואני אומר, עוד יום בדרך למטרה שלי. ואני שואל אותך עכשיו, מה המטרה שלך? למה אתה כל בוקר קם למקום עבודה שכבר בא לך להקים ממנו? למה? מה הסיבה? את התגובות תשאיר לי בבקשה כאן למטה. אני הייתי אסף משולם, השף הפיננסי. ביי, להתראות.